פרק כ ג. לא תישא שם עכשיו, אל תש את ידך עם רשע להיות עד חמאס. לא תהיה אחרי רבים לרעות, ולא תענה על ריב לנטות, אחרי רבים להטות. ודל לא תהדר בריבו. כי תפגע שור אויבך או חמורו טועה, השב תשיבנו לו. כי תראה חמור שונאך, רובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. לא תתה משפט אביונך בריבו. מדבר שקר תרחק, ונקי וצדיק אל תהרוג, כי לא אצדיק רשע. ושוחד לא תיקח, כי השוחד יעבר פיקחים, ויסלף דברי צדיקים. וגר לא תלחץ, ואתם ידעתם את נפש הגר, כי גרים הייתם בארץ מצרים. ושש שנים תזרע את ארצך, ואספת את תבואתה, והשביעית תשמטנה, ונטשת, ואכלו אביוני עמך, ויתרם תאכל חיית השדה, כן תעשה לכרמך לזיתך. ששת ימים תעשה מעשיך, וביום השביעי תשבות, למען ינוח שורך וחמורך, וינפש בין אמתך והגר. ובכל אשר אמרתי עליכם תשמרו, ושם אלוהים אחרים לא תזכירו, לא יישמע על פיך. שלוש רגלים תחוג לי בשנה, את חג המצות תשמור, שבעת ימים תאכל מצות, כאשר ציוותיך למועד חודש האביב, כי בו יצאת ממצרים, ולא יראו פני רקם. וחג הקציר ביקורי מעשיך, אשר תזרע בשדה, וחג האסיף בצאת השנה, באוספך את מעשיך מן השדה, שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך אל פני האדון אדוני. לא תשבח על חמץ דם זבחי, ולא ילין חלב חגי עד בוקר. ראשית ביקורי אדמתך תביא בית אדוני אלוהיך, לא תבשל גדי בחלב אמו. הנה אנוכי שולח מלאך לפניך, לשמורך בדרך, ולהביאך אל המקום אשר הכינותי. הישמר מפניו ושמע בקולו, אל תמר בו, כי לא יישא לפשעכם, כי שמי בקרבו. כי אם שמוע תשמע בקולו, ועשית כל אשר אדבר, ואייבתי את אויביך, וצרתי את צורריך. כי ילך מלאכי לפניך, והביאך אל האמורי והחיתי, והפריזי והכנעני, החיבי והיבוסי, והכחתיו. לא תשתחווה לאלוהיהם, ולא תעובדם, ולא תעשה כמעשיהם, כי הרס תהרסם, ושבר תשבר מצבותיהם. ועבדתם את אדוני אלוהיכם, וברך את לחמך ואת ממך, והסיר אותי מחלה מקרבך. לא תהיה משקלה ועקרה בארצך, את מספר ימיך אמלא, את אמתי אשלח לפניך, והמותי את כל העם אשר תבוא בהם, ונתתי את כל אויביך אליך עורף, ושלחתי את הצרעה לפניך, וגרשה את החיבי, את הכנעני, ואת החיתי מלפניך. לא אגרשנו מפניך בשנה אחת, פן תהיה הארץ שממה, ורבה עליך חיית השדה. מעט מעט אגרשנו מפניך, עד אשר תפרה ונחלת את הארץ, ושתי את גבולך מים סוף ועד ים פלשתים, וממדבר עד הנהר, כי אתן בידכם את יושבי הארץ, וגרשתמו מפניך. לא תכרות להם ולאלוהיהם ברית. לא ישבו בארצך, פן יחתיו אותך לי, כי תעבוד את אלוהיהם, כי יהיה לך למוקש.